Mind, keep it open. Yabba, Yasha, me cry, Koydan. She was Shabbos, as Khamish. Khamim, Toyin, Hussein, as Man, Chokum, Shunum, Arishim, Shabbos. Bechi, Yitzas, Khamim, be Erev Shabbos. He Bechina has taken a breath. Bechen, Kriyasa, Pasho, Shnai, Mikro, Viechetagim. He Gamkain, Bechina, has taken a breath. Ois beis aida ishmi ira shava babes zoichin leemi yino v'chalat stuk she'oisin ein lo shleimis oi ki ima ira shaha habes shibichina semine chala bruchois li ha'ashkuois anem shuchin aida stuko ein lo hem shleimis ki ima ira shabes shibichina semine shihim ekoir abruchois יבחינה שלימס כל אדונים שבו אילם שכינם הם חסרים ואינו הם שלימס כי אם הידי שבס קוידש כי אם הידי שבס קוידש שיבחינה סמינה וחינה דס ויאטוירו כל שלימסם היא רק על ידי שבס סמינה כל שלימסם היא רק על ידי שבס סמינה כל שלימסם Hirakai de Shabbos Amino, as Gimelik Krisha Shabbos, Shibachinas Amino, Mam Shichinai de Shminas Abris, Alke Noisin, let's a Dikim al Shabbos, Alke Noisin, let's a Dikim al Shabbos, Kiki Krisha Satzlikim Amitim, Mishmiras Abris, Mishlaimis Bukhalapchinas, Kiki Krisha Satzlikim Amitim, Mishmiras Abris, Mishlaimis Bukhalapchinas. How can I sing? I lay him on Shabbos. For the Kabbal, give you Shabbos and me, you know. She's not even a coy, you can know. Always down with Zurich, Kulun and Hamshik, give you Shabbos. The Kabbal, she may have a coy. And if you have Grisha, she may have a coy. She may have a coy. Can it be? See, I'm a son of Hosh. Kate's called Bubu, sorry, Yaksuru. Why is there all that debate? ולפי הקדישה שמקדש ימי החויים כן נדחס ימס הנוחש כגץ כל בוסר ביחסי יורו ועל ידי זה עולה הדיבי אויס ה' על ידי נדע דיאני שידו אלי זה נדע ויקיים יום על ידי זה זכריון נגשה הבוס שבחינה שחילה בקדישו בקדישו שבחינה שחילה בקדישו ויזריך לבחינה סוניק שבס אז אין צוריך לצוין כי פועל בחילוס זה מה שפועל על ידי הצוין הניליח נהיה הכס אליח סין לעצמו חכמוסוי שיצא למלכים המאיר בפונוב ועל ידי זה אויבוב נופלים לפונוב אהיוס ובובובוב ננח נחמו נחמו מיומו אחי הילה שבס יקורי קדוש מיועד כי איך נשבס נעשה קדישה ולכיס גומג יבלו יתרוי וסיגים כלו ואין חלק לעשיתו אחרו מאחי לשבס כלו לכלו כי איך לשבס קדשי כי לא ילכיס כי לא יקודש ועל ידי איך לשבס נכנו ונספטו להכס כנעו, וכל שיתונה ריגזין קיליוקי מסעברי, וזכוי לא אהבו ושוליים, וכי נשבס יקורו וקדוש מיועי, כי הכי נשבס נעשה קדישו ולכיס גומה, ולא יתרוי וסיגים כלו, ואין חלק לעשיתו אחרו, וכי נשבס כלו וכלו, כי הכי נשבס קוידש, וכי לא יהיה לו יקיס כי לא קוידש, ועל ידי הכי נשבס נכנו, ונספטו להכס כנעו, וכל שיתונה ריגזין, כן יעקן ויסעברי מנב ויסעברי ויוס קוי בו אהבו ושוליים וכל שיתונאי ריגזין כן יעקן ויסעברי ויוס קוי לו אהבו ושוליים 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 Let's go to a habo v'hiya shulayim. Let's go to a habo v'shulayim. Yas ka kilo habo v'shulayim. Yas ka lo habo v'shulayim. Yas kilo habo v'shulayim. Yas kilo habo v'shulayim.
אז כי לאהב בשולי, אז כי לא אהבו בשובו בובו לאי, ואז כי לא אהבו אהבו בשובו לאי, ואז כי יגילו אהבו אהבו בשולי, ואז כי לא אהבו בשולי. אוי זיין גם צריך נהיה בויס בצטובו כוב, אז יזכה גם לשולם רוב, הני שיזכה לשולם שיש לוי פה על ידי עונג חילה שבס עם הצדוקו, שיש שולם שאין לוי פה, הני שיש שולם בין בני יהודם, אבל אין יכולים לדע בזה עם זה, אבל על ידי חילה שבס עם הצדוקו צריך לשולם שיש לוי פה, הני שהשולם משלמס, הני שהשולם משלמס שמדם זה עם זה, כי הפה נשלם ביור גודוי למשעס החילה שבס, כי הפה בבן נשלם ביור גודוי בשעס החילה שבס, אוי שחס בשבס נמשך על ידי הצדיק וכינס לחם משנה, היינה משנה תוירו ויעל ידי זה זויכים לחדש חילי שדוי לעשה בשבס על חצרין ובשבס והשפיע לכל ולמויס אם משלך היורוי סוב לכל המדרגויס אם מרפא ופיוי סנפש ירפיוי סגיף אוי שטס על ידי הור השבס יש אוילן, אוילן נציבו מהאהבו יש כל הקשינים שבדוי נסרפים מהיסינים שסובלים מקוידם ונעשים מחיבונם בעיני הבריאויס ונסייפים ונסכבדים בעיני קויל ונסייפים ונסכבדים בעיני קויל ומחולכו לפי כשריסוי כן וכבד יויפי ויהודה ובוב ונסגדל כן בעיני הבריאוי שלפי הגדיל הבא לחובת שיש לוי לפי כשרי סויק נאו כן יוכל לקבל הסחת שיסה תוירו שיש פי הצל גדול ביום השבו אוי סייר על ידי שמקורי נפושס להשם יסבורך יעל ידי הסבוידדס שמסבוידד מסייך בינוי לבין קוינוי שויפה ודונס עצמוי על כל מה שיוסו על ידי זה זכר נשמי לשבוס שיביטל רבה קליפויס על ידי שמקורי נפושס להשם יסבורך יעל ידי יסבוידדס שמסבוידד מסייך בין עוד ובין קוינוי שויב דונס עצמוי על כל מה שיוסו יעבוב על ידי זה זכר נשמי לשבוס שיביטל רבה קליפויס יד אלף ויס יד אלף שבוס יבחין עשו למבוא וכין עשה ובמס יעל ידי זה נהי ימשך מבא פולו לרשויים ונסגר לגדיל עשה צדיקים והקשירים הוא אמיתיים יעל ידי זה חוי זה משוב עם הכל אלה שם יסבורך לקרוא חילו משם השם יעל ידי זה נשלום הדיבו דקדישו ויעל ידי זה התפילו בשלימס, עושים בייס על ידי כדי ששב זכין לנו בו באמס. יהני לי ראש שפלי סוי, להקי חשיב יסיסו האל. ולמסוי נפשוי באדום, כמוי, מוי שלבני ולבשו לאים, יהני לי ראש שפלי סוי, להקי חשיב יסיסו האל. ולמסוי נפשוי באדום, כמוי שמוי שלבני ולבשו לאים, אוי סיד גימו ושבס נמשך על כלך הודס ויהל ידי זה ים נסגר בבו מידס ורחמונס ורחם על הבריאויס כי הוא רחמים תולי בדס ויהל ידי שש לרחמונס רחמין ולוב מן השמיים אוי סיד דלו וכי נשבס אינם בשביל סביל כלו רק בגין יסבוכין מינו קושית יוימין אוי סתסבו ויקי כבוד שבס היו החילה של שבס כי החילה שבס יקורם יוי כי היא כילוי אליקיס כילוי קוידש יאו כמצווה גדול על יאווס בחילה שבס ויתיקן לחילה שבס אוי סטסן כל המצווה שיועסים וימי החויל אין לו הם כוח לילך לפני השם יסבורך כי הם בשבס אז אוהלין ויוכלו לפני השם יסבורך והשם יסבורך משתשב והם אף אם נעשים על ידי קוטן שבקטנים אבלי כבונו יש להמס הורוי לי המצוו ויהם אוהסין אבלי כבונו יש להמס הורוי לי המצוו
ויהי מובו בוי סין דרך, כבי הישו ירחו בול, יזכו ראי בלשם יסבורך וחוזן עשה, על ירח ילה שבס, שיהיה איקי כבוד שבס כנל, אוי סידזן שבס היא בחינס בין, בחינס נויח, נאיכוד אילוין וסטווין, שימנחם ומסמך הכל מנועצפיס. יהוז ניסוי ממינים ונסעלין, כל המצווי שיש שסימי האחוי מנועצפיס, ונמשך עליהם שמחו ועל ידי הלל ויועדו עלי השם יסבורך. ועל ידי לימוד על הלוחויס, זכן ימשיך הקדישו ויסמחו, של שעבייס, לשיש שסימי האחוי, ושנזכי גם בימי האחוי. ושמחו של שבוס, ושמוך בו יסבורך ולעשוס כל המצוויס, ושמחו גם בימוי שחוי, וביאל ידי זה נסגלך כספושית, תוך פילוס משתנוס, שיועד נשקולה פילוס משתנוס למשוכים יחד הפושית, יסבורך שמוי, שזו יסעד בחינו, יקורם יועד למעלו, וכל אוי למויס, אפילו יצלו יסבורך, עושית חסה ידי השמחו של שבוס, זכה לחיירס, יוזו דאבס בשלמס, מיין נוי מבילבו, ויאל ידי זה יזכה לירו עם דאס, בלי כסילס, אימא לכל הירו עשן אפילויס, שלא יהיה מסיורי משיים דובו, ומיה איזה סב יודוין, וחיוהו יצעיר, רק מהשם יסבורך, לבב ובב אבדוי, עשיתה צורך וצורך לזו המיועד מיועד יוסח שמח, ותואב להיב בשבוס, כי מה לא סגדיש השבוס? כי מה לא סגדיש השבוס גדול וביקורו מיועיד, כמה בואי בכל הספורם, אם אפרע ברשס חכמו, ושאר הקדישו בתחילו סאי, ורואי ללמוד שם, ולוסים לי בואי היטב, על כבו בלעדורים, הנמורים שם ביועצם מלאס קדיש השבוס, ולוסים לי בוי היטב, הכל הדבורים הנמורים שם ביועצים מלאס, קדיש השבוס, כדי שיסלח לי ולקו השבוס, ושמחה גדוי לו, וצי עמו, כי כמצס קוד שבוס קודש, יעשה ים חום. ליהו שמח מוי בשבוס קודש, ולבלי להרוס חס ושלום שימץ וסידיוג וכלו, שבא בבאבס, ליאבוס בתניגי שבוס, בכל מיני תניג. הן אכילו אשתיו, הן מלבישים, כפי מה שאיכל, כי אכילו שבוס היא כילוי קודש, כילוי רוחניאס, כילוי כילוי אליקיס, היא כילוי קודש, כי אכילו שבוס היא כילוי קודש, כילוי רוחניאס, כילוי אליקיס, ויואל אל מוקוים, אחי לגמרי, למוקם אחר, לגמרי מן אכילה זכוי אל אשרי, משתדו לסמוך בשבוס, כי ככבוד שבס יהיה שמחו גנאו, אז חוף כדי ששבס יהיה תכליס הידיעו, אני תכליס הידיעו שלא ינדע, אז חוף א' שבס יהיה שמור לקד שבריחי, בי מכינס אור, הוא עיניים, המאיר אין לבייס המקדבש, אלך על הוילם, כי לא שבס יהיה שמור לקד שבריחי, בי מכינס אור, הוא עיניים, המאיר אין לבייס המקדוש, אלך על הוילם, כי לא יאלכן הידי שמין שבס, איך שיפס חיינו, ויסתכל על עצמו איך יאוחז בכל העמידויס, ולושיב וסשיבו על כל הפגומים שפוגם, בכל העמידויס, אל הסתכל בגדילה, סבוי רייס בורך, אל הסתכל בכל הועילום, אל הסתכל בגדילה, סבוי רייס בורך, אל הסתכל בכל הועילום, וזכה להסקורי ונקינס ומס, שם הצדיקים ויראים הקשירים, הוא עמית יאים, ונפתח מויכו ודעתוי, ונחשוב כי ליאו עסק, בבניין בייס המקדוש ותיקינוי. גם על ידי שבס ניצוי נדירוי, סיסו עם ישראל פויס, חמונו לצלן, ערך נחו נחמו ממן. נח נחמו בו, חמון מיומן, נחמון מיומן.